חדשות ספורט יום שני 19 בנובמבר, מחר בליגת האומות בשעה 16:15, שידור בערוץ 13 בסקוטלנד, תארח סקוטלנד את נבחרת ישראל. תיקו יספיק לנבחרת ישראל לעלות לשלב הבא. וזו טבלת הבית הישראלי לפני המשחק מחר. סקוטלנד וישראל 6 נקודות אחרי 3 משחקים. אחרונה סוגרת את הטבלה, אלבניה 3 נקודות אחרי 4 משחקים. בעקבות הניצחון החוץ בשבת של סקוטלנד 4-0 על אלבניה, הבטיחה ישראל רשמית שהיא לא תרד דרג. בארץ ניצחה ישראל 2-1 את סקוטלנד. כדורגל. היום בליגת האומות התמודדו גרמניה מול הולנד. אתמול אנגליה הפילה לשלב הבא בליגת האומות עם ניצחון 2-1 על קרואטיה, וכמו כן שווייץ הפילה לשלב הבא בליגת האומות עם ניצחון 5-2 על בלגיה. כדורגל, אמיר תורג'מן הוא מאמן בני סכנין. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל נהריה תשחק מול מכבי אשדוד ומכבי ראשון לציון מול הפועל תל אביב. אתמול חולון גברה על גלבוע גליל 112-106, וכמו כן נס ציונה ניצחה את הפועל באר שבע 105-84. כדורסל, NBA, מיאמי הפסידה ללייקרס ב-NBA 97-113 של לברון ג'יימס, קולע 51 נקודות. עד כאן חדשות ספורט להתראות.